יכול רק לחפות עליי. כן, יש לי. בואי אליי, בואי אליי, בואי אליי. אין לי פניות, אין לי פניות. לא, אבל איך אני לא שמתי אותו בנוק? איפה בא לך? איפה? יש לי כירוק, פאמפ ירוק. רוצה אותו? עושים את זה. כך שלך. כך. כך, כך. רוצה פנית כחול? ירוק, ירוק. ירוק, פאמפ ירוק. תאכל. אבל הפי 90 הוא היה לא כך כך. בוא כך את נמרי השני.
Dai, cos'è? Voilà. Allora a me mi sto vedendo poi il culo. Ma dove è che cammo fa dove me? Ik heb een balletje op de Nintendo.